שלום אנשים יקרים, והיום בפרק של היסטוריה ב-10 דקות על הוויקינגים. כן כן, תשאלו את עצמכם האם מעבר לסדרת הטלוויזיה וכל האגדות ששמעתם על הוויקינגים, האם הבנתם באמת מהי ההיסטוריה מאחורי העם הזה? מעניין אתכם? תחזרו אחרי הפתיח. שלום חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק בערוץ שלי היסטוריה ב-10 דקות. אני טל, והיום נדבר על הוויקינגים. מי שעדיין לא עשה לייק, סאבסקרייב, הרשמו כמנוי, תפרגנו. חברים, הערוץ הזה גדל ומקבל פידבקים ומגיע לעוד אנשים בזכותכם, בזכותך, בזכותך. אז חברים, הבה ונתחיל לדבר על הוויקינגים. אז חברים, קדימה, קחו לכם עץ, הכינו לכם רב סודה. לגברים שביניכם, גדלו זקן, שימו קרניים על הראש. לנשים, עשו צמה, ו בואו נתחיל בהיסטוריה על הוויקינגים. הוויקינגים הם עם לוחמים קדום שהתיישב באזור צפון אירופה, סקנדינביה של היום. אותם ויקינגים בעצם הורכבו משבטים צפון גרמנים. מה זה בעצם שבטים צפון גרמנים, עם א' אחרי המם? זה שבטים בעצם שהתיישבו באזור דרום סקנדינביה וצפון מערב גרמניה. והשבטים האלה היו קיימים כבר משנת 1000 לפני הספירה. תקופה של הוויקינגים, בעצם מתי שהם שלטו בעולם, זה היה בין המאה השמינית למאה ה-11 לספירה כמובן. הוויקינגים היו בגדול יורדי ים, ולא סתם הם היו יורדי ים. סקופ קטן, קולומבוס לא גילה את אמריקה. לא, הוא לא גילה את אמריקה. הוויקינגים כבר גילו את אמריקה לפני קולומבוס. הם בעצם, מה שהם עשו, הם בנו רפסודות והגיעו בעצם לייבש את אמריקה דרך אותם רפסודות. למי שראה את הסדרה הוויקינגים, אני האמת ראיתי את העונה הראשונה ואחר כך לא יצא לי להמשיך לעונות הבאות, סתם בלי סיבה לא הסתדר. אז רואים ממש יפה איך הוויקינגים שם מכינים את עצמם לגלות את העולם החדש ויוצאים למסע המלהיב והמסוכן הזה, וממש רואים את ההתרגשות בגילוי יבשת חדשה. הוויקינגים לא תמיד היו נחמדים, היו עם מאוד קשוח. הם היו פושטים על ערי חוף כשהם שודדים את אותם ערים, שודדו מזון, שדדו סוסים של כל מיני מתיישבים שהיו פוגשים, וגם למרבה הצער הם גם לקחו איתם עבדים. הוויקינגים היו לוחמים לא רעים בכלל, גם היו ידועים ככובשים גדולים. הם כבשו המון המון שטחים, בעיקר באזור אנגליה, גרמניה, צרפת, רוסיה, שטחים עצומים. יש גם סיפורים על כך שהוויקינגים הגיעו אפילו לאזור המזרח התיכון. קצת על האמונות הוויקינגיות. אז הוויקינגים האמינו בעצם שהמוות בקרב הוא המוות הכי הכי טוב, והאדם המת מגיע לגן העדן של הלוחמים שנקרא ולהלה. הערך של האדם בעצם נקבע לפי המעמד, לא לפי המעמד החברתי שלו, מה שהיה תמיד מקובל באותה תקופה, אלא לפי הכישורים, לפי הכישורים שלו. זאת אומרת, כמה הוא מוכשר מבחינה גופנית, כמה כוח יש לו, כמה כושר גופני, כמה יודע להשתמש בכלי נשק, איזה לוחם הוא, כמה, עכשיו לא רק כוח פיזי אלא גם כוח אינטלקטואלי. למשל, נושא של שליטה בשפות זה גם יכולת שהייתה מאוד מוערכת אצל הוויקינגים.
גם לוויקינגים הייתה ממש מיתולוגיה שלמה, המון המון סיפורים, מפת הזמן לא נרחיב, אבל ככה בשביל לגרות את הגוגל, אז אתם מוזמנים לבדוק בעצם שני אלים מאוד מאוד חשובים בתרבות הוויקינגית. אחד זה האל אודון, שהוא בעצם היה מנהיג האלים, אחראי על המלחמה, על הקרבות, והאל השני החשוב זה תור. האל הזה בעצם הוא האל שאחראי על איתני הטבע, סופות וכולי. מבחינת שפה, ויקינגים דיברו נורדית עתיקה, אופי ומקצוע של אנשים, אז כמובן רוב הוויקינגים היו דייגים, חקלאים ובכלל סוחרים. היה להם את הכישרון הזה לסחר, זה גם הגיוני לאור כל הכיבושים שהיו להם, הסתובבו בין מדינות, סחרו אחד עם השני והכל. וגם כמובן בעלי מלאכה, אם זה נגרים שבנו את הספינות, החל מספינות קטנות כמו רפסודות עד לספינות יותר גדולות, ספינות מלחמה למיניהם. הוויקינגים הייתה ממש, היו להם ידי זהב. במהלך השנים אז הוויקינגים בעצם התפלגו, והצאצאים שלהם התפזרו לארצות סקנדינביה שאנחנו מכירים היום. ארצות סקנדינביה השונות, שוודיה, דנמרק, פינלנד, נורווגיה, איסלנד, וחלק מהצאצאים שלהם כמובן קיים עד היום. לא, הצאצאים שלהם לא קיימים רק בארצות סקנדינביה, בעיקר צאצאים שלהם היום נמצאים בארצות סקנדינביה, אבל חלק מהצאצאים אפשר למצוא גם במדינות כמו בלרוס, אירלנד, ואפילו באזור צפון צרפת ואוקראינה. חברים יקרים, תודה. תודה רבה שצפיתם בפרק הזה. לייק, הרשמו כמנוי, וספרו לחברים שלכם. חברים, יחד הערוץ הזה יגדל, נגיע לעוד ועוד אנשים, ואני אשמח שכמובן תהיו חלק פעיל בערוץ הזה. תגיבו, תספרו, תשתפו, ושוב תודה, ונתראה כמובן בשבוע הבא. אני הייתי טל, תודה רבה.